נציב יום להצלחת מוריה אסתר בת מרים אפרת, תזכה להיריון תקין וקל ולידה קלה כתור נגולה בעיתו וזמנו, אמן. אמן. הכשרת כלים לפסח ובכלל ראוי לכל יראי אלוהים לייחד כלים מיוחדים לפסח, כי צריך בקיאות רבה בהלכות של הגעלה, בכל הפרטים והדקדוקים, ובכלים רבים שקשה להגיע לסדקים ולחיבורים. מה גם שכיום החומרים שמהם עשויים הכלים בלתי ידועים ולא ברור כיצד הם מגיבים להכשרה. מי שקשה לו ואין לו אמצעים ואין לו ברירה, עושה הגעלה, כדאי לו כל שנה לחסוך אפילו כמה שקלים, 100 שקלים, 200 שקלים במשך שנה, בשביל שיהיה לו לפסח לקנות בשנה הבאה עוד כלים ועוד כלים. תוך 2-3 הוא ישלים את המטבח. לא להזניח. פרוטות על פרוטות אפשר לעשות את כל הכלים לפסח, ואז אין שום בעיה. צריך איזהו חכם הרואה את הנולד. הוא רואה שבעוד שנה יהיה פסח. בשנה לא יהיה לו כלים. תתחיל לאסוף. מטרה מאוד חשובה, כן? משפחה שיש לה מערכות כלים מיוחדות לפסח, היא חוסכת לעצמה מכשולות רבים, ותבוא עליה ברכה. ברכות יש רק מזה. היו מגדולי ישראל שהקפידו להגעיל כלי חמץ כלשהו, שקל לנקותו ולהגעילו לצורך הפסח. היו. בזמנם האמצעים היו דלים, לא היה כמו שהיום שפע, היום לאנשים, ברוך השם, עם כל המצב, יש שפע, כי קונים הרבה דברים שלא צריך גם. אבל דבר ראשון זה למצוות, כל דבר קודם כל למצוות. חשוב לסמן את כלי הפסח, איזה חלביים ואיזה בשריים ואיזה פרווה. למה? מצוי ששוכחים משנה לשנה, ובשאר ימות השנה, אפילו אם לא מסמנים את הכלים, אז יודעים להבדיל ביניהם לפי צורה וצבע המשתנה מבשרי לחלבי. אבל כלי הפסח, הואיל ולא משתמשים בהם תדיר, יכולים לשכוח מי חלבי ומי בשרי היה בשנה שעברה. אמא שלי המנוחה, מנוחתה עדן, הייתה מסמנת את הכלים עם לק. לק לא יורד. אתה שם אותו או בתחתית של הכלי או בצד של הכלי בפינה, כחול ואדום. כחול חלבי, אדום בשרי. לדעת אור לציון, הרב בן ציון אבא שאול מנוחתו עדן, אין נשתמש בכלי חרס בפסח, אפילו אם ישתמשו בהם רק בצונן. כלי זכוכית, לספרדים אין בעיה עם כלי זכוכית, רק לשטוף אותם היטב וזה הכל. אבל בני אשכנז מחשיבים כלי זכוכית ככלי חרס שלא מועיל להם הגעלה. אז הם משאים 3 ימים, 24 שעות במים, ועוד פעם שופכים, ועוד פעם שמים, ועוד זה. במכשירים ככה. אבל בזמננו, שבקלות אפשר לקנות כלי זכוכית לפסח, אז גם הספרדים, יש כאלה שדנים אותם ככלי חרס, אפילו אם השתמשו בהם בכלי שני, לא משתמשים בהם בפסח, וקונים סט של כוסות מיוחד לכבוד הפסח, גם עם צורות שונות וכו'. כלי זכוכית שהשתמשו בהם רק בצונן, כתב המהר"ם בריסק, שמנהג העולם לא להשתמש בהם אלא לקנות כלים מיוחדים לפסח, זה לפי אשכנזים, ויש שאינם מקפידים בזה. כלי אמייל, ייתכן שדינם כחרס, ואין להכשירם בהגעלה, ככה מובא בשו"ת חתם סופר, וגם ליבון לא יועיל להם, כיוון שהם עלולים להתקלקל, ויש לחוש שהוא לא ילבן כראוי, בגלל שזה חשש שיתקלקל, אז ממילא זה לא מועיל.
כלי פלסטיק. לדעת הגאון הרב משה פיינשטיין, זכר צדיק וברכה, אין הגעלה מועילה לכלי פלסטיק. משום שייתכן שהם אינם פולטים את הבלוע בהם על ידי הגעלה, או משום שייתכן שלא יגעילו אותם כהוגן, כיוון שיחששו שיתקלקלו בהגעלה. לדעת הגאון הרב אלישיב, זכר צדיק וברכה, כלי פלסטיק שהשתמשו בהם בכלי ראשון, אין להתירם בהגעלה. סירים. כלי שהידיות מתפרקות, יש לפרק את הידיות לפני ההגעלה. כלי שהידיות אינן מתפרקות, ניתן להגעיל אותו בתנאי שהידיות צמודות לכלי, ואין סדק שנכנס בו לכלוך. אם יש שם סדק שלא ניתן לנקותו, אי אפשר להגעילו. ישנם סירים ומכסי סירים שהשפה מכופפת על עצמה, יש שם מרווח צר שלא שייך להגיע אליו בניקוי, ועל כן לא ניתן להגעילם. ישנם סירי לחץ שעל המכסה שלהם מחוברים חלקים נוספים שלא ניתן לנקותם היטב, ועל כן אי אפשר להגעילם. סיר שמשנים בו צ'ונט או צ'ולנט, יש קוראים לזה צ'ונט ויש קוראים לזה צ'ולנט, עם קישקה. קישקה זה המעיים של החונג'רי בסרי. אז סיר שמשלים בו צ'ונט או עם קישקה, לדעת הגאון הרב אלישיב, זכר צדיק וברכה, ראוי להכשירו על ידי ליבון קל, ואילו לדעת הגאון הרב קרליץ, די להכשירו בהגעלה. מכסה של סיר שמשלים בו קוגל ופתיתים, בכל דבר שמתייבש על ידי הבישול, לדעת הגאון הרב קרליץ, לכתחילה יש ללבן אותו בליבון קל, כי כל דבר שהוא ביבש אז צריך ליבון. מחבתות, מכסה של מחבת, לדעת הגאון הרב קרליץ, יש להכשירו באותו אופן שמכשירים את המחבת. מחבת מצופה בטפלון, לדעת פוסקים רבים אין דרך להכשירו, כיוון שהמחבת בלע בלי משקה, אז זה לא מועיל הגעלה, וללבן אי אפשר כי הטפלון יתקלקל. אז לכן זה בעיה, הרבה פוסקים שאין דרך להכשיר, צריך כלי חדש. כלים ופריטים שונים, לדעת הגאון הרב שמואל ווזנר, זכר צדיק לברכה, הברזים של המטבח צריכים הגעלה, ולכן יש לערות עליהם מים רותחים, ובו בזמן לפתוח גם את המים החמים, חמים מלמעלה וחמים מבפנים, שיצאו אבל מים חמים ממש. בפסח אליבא דכולי עלמא מחמירים בגוש להחשיבו ככלי ראשון משום חומרא דפסח, ולכן צלחות ושאר כלים שהניחו בהם חמץ מוצק יש להם דין של כלי ראשון, ואף על פי שבשאר ימות השנה יש מכלים לא להחשיב אותם כלי ראשון, מכל מקום בפסח כולי עלמא מודו להחשיבם ככלי ראשון משום חומרא דפסח. גוש זה נגיד תפוח אדמה חם, אז יש לו דין של גוש, יש לו דין של כלי ראשון לפי אשכנזים, ואז אם אתה שם עליו משהו שעלול להתבשל, אז כאילו אתה מבשל בכלי ראשון. נגיד חילבה שלא מבושלת, אז זה בעיה. אם אתה שם אותה אפילו בכלי שני בתוך מרק, זה בעיה. יכול להיות שהירק שנמצא שם בתוך החילבה, אז זה מקלה בישול, ואז זה עלול להתבשל, זה בעיה. לפי אשכנזים, ועכשיו בפסח עוד יותר, אם אתה שם עכשיו חילבה על תפוח אדמה,
אז יש מחמירים דווקא בפסח, שזה יחשב כלי ראשון, אפילו שבשבתות וימים אחרים, כמובן, ימי יום טוב, אז זה לא נחשב ככלי ראשון, זה חומרה. אז לכן כלים ששמו בהם, אז זה צריך להתייחס אליהם כדין של כלי ראשון. ספלים לנטילת ידיים, אם קיים חשש שנגעו בהם סירי חמץ, או מאכלי חמץ חמים, יש להכשירם, או לייחד ספלים לפסח. לא בעיה, ספל לפסח בשביל ליטול ידיים עולה גרושים. אז בהרצאות שלי מחלקים גם בחינם. מי שאין לו ואין לו כסף, ישתדל להגיע לאחת ההרצאות הקרובות, אולי יזכה בנטלה. מפת שולחן העשויה מפלסטיק, אני לא יודע עוד מי משתמש בזה, אבל יכול להיות שיש כאלה שעדיין אין להם אפשרויות לקנות כל פעם מפות מתחלפות, אז המפה הזו נכון לא להכשיר אותה לפסח. יש בה חריצים והכל וזה בולע כל מיני. זה לדעת הגאון הרב משה פיינשטיין. וחשוב לשים לב, לא לייחד סכו"ם בצלחות של חמץ, בדוגמה מסוימת לבשרי. באותה דוגמה לייחד גם לפסח לחלבי. חייב להיות שלא יתבלבלו, כי ימי החול רגילים שזה בשרי. ואם בפסח לקחו משהו דומה, קנו חדש, אבל ייחדו אותו להיות חלבי. עלולים בני הבית לא לדעת להתבלבל, בפרט ילדים שבאים מבחוץ. יש כאלה נשואים כבר, הם באים רגילים תמיד, אכלו בזה וזה. בקיצור, צריך להימנע מכל זה. זה רק מקצת ככה לגעת, בשביל לדעת, בעיקר לשאול תמיד מורה הוראה בעניינים שיש ספק, וגם על מה שאמרנו יכולים לשאול הכל מורה הוראה. ואין לסמוך שכל אלה שמגעילים כלים וכל אלה שמכשירים אותם, שהם בקיאים בכל. הם בקיאים בלקחת הכסף על ההגעלה, אבל לא כולם יודעים את כל ההלכות, וצריך לשים לב. אז עדיף, כל הבעיות נפתרות, קונים כלים לפסח, לחסוך, כדאי אפילו לקחת הלוואה. אם לוקחים הלוואה לקנות דירה, 1,000,000 שקל, במשכנתא ל30 שנה, בשביל לגור זמנית בעולם הזה ואחר כך לעלות, אז בשביל עולם הקבע, שלא להיכשל באיסור, שיהיה לך דירה בלי חמץ למעלה, אז אתם יודעים שחמץ זה בעיה של כרת, זה חמור מאוד, אז כדאי להתאמץ, לקנות ולגמור את כל הפרשה וזהו. אני מודה לכם, אתם יודעים שהיום זה ראש חודש ניסן, ראש השנה למלכים, וכל אחד יכול להתפלל לקדוש ברוך הוא שימליך את מלך המשיח עלינו במהרה, ויכול לבקש בקשות טובות על מנהיגים טובים, לכל הקהל, בכל העניינים, בכל הדברים, שלא ייכשלו בני ישראל בכל מיני ערב רב למיניהם, השם ירחם על עמו ישראל, שכתוב שיש תלמיד חכם שהוא מורה לרבים הלכות, ועליו נאמר רבים חללים מפילה. רבים חללים מפילה. כמה מישהו תמה ואמר, מה זה רבים? איזה תלמיד חכם יכול הרבה חללים להפיל? נגיד הוא טעה בהלכה פה, הלכה שם, ואמר התעתה, אז מה קרה? אז בסדר, אז נכשלו פעם, יעשו תשובה, נגמר הסיפור. אבל אחרי החיסונים, רואים ששלחו את האנשים למוות. רבים חללים מפילה, לא בדקו ולא הביאו מפה ומשם ולא שמעו את זה ואין להם התמחות בזה ולא יודעים כלום ותחת לחץ וזה, ורבים חללים הפילו ואנשים מתים, השם ירחם כמו זבובים. תלמיד חכם שמורה הלכה והוא לא ראוי, רבים חללים מפילה. וואי וואי וואי, צריך להיזהר. אנשים שהתירו לאנשים למות ואמרו חיסונים, אין לשאול אותם, אין להם שיקול דעת, השם ירחם על עמו ישראל. צריך לחפש מי שבאמת אדם נבון וחכם שבודק כל דבר, לא מתפתה ולא ממהר להחליט בדברים של פיקוח נפש וכו' וכו'. השם יעזור וירחם על עמו ישראל, אמן. אמן.
היום גם זה ברכת האילנות. אז אנחנו הולכים תכף עכשיו לברך על האילנות, בעזרת השם, לא על עורלה, ועל יותר, בשני מינים. בעזרת השם נעשה את זה ברבים, וכולי וכולי, ולא נודה לשם על זה. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יורו, והכל ישבחוך, והכל יאמרו, והכל יאמרו, אין קדוש השם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. הכל יודוך, והכל ישבחוך, והכל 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 יאמרו, אין קדוש כשם. תודה רבה, חודש טוב ומבורך.